קרישמה, אחרי זה שחריץ, ואחרי זה שאתה הולך לאכול צריך איתו ידיים, ואנטילס ידיים, וצריך איתו ידיים כדס וכדין, ולנגב את הידיים, וברוכה, ולטבול במלח, וצריך להגיד דבר תוירה בשולחן, וביקה סמוזה, ומים אחרונים, אם אתה הולך לעבוד אסור לך לגנוב, ואסור לך לעשות כל מיני דבורים בהומה, וכל מיני גנאי וסדס, מהבוס שלך או מהשיטף שלך, ואחרי זה מגיע מינכה, ומגיע מרה, ושמיר הסניים, זה מאוד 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 לא קל להיות יהודי, כל אדם בדרך הטבע אומר לך, זה אף דבר פקאי רניח אליי, אני מוכן יום, יומיים, שנה רבה, רב רוצה מחר אני אקום, בסדר, מחר, שנה רבה, ידוע, כולם יודעים, אבל שם הקודש, צדיקים אמרו שעל שלושה ימים, כל השור שאנחנו נמצאים, גם הסמארטפונים, וגם הניסיונס, וגם איך שהדור נראה, ואיך שהרחוב נראה, הקדש ברוך הוא נמצא, ואותו נויכי השם אלוקיכו, ששומענו בהר סיני, אותו נויכי השם אלוקיכו, אנחנו יכולים לשמוע כל יום, ואותו ולא יסיר יחל לבף ויחל עינייכם, שכתוב בתורה, כתוב לכל יהודי ויהודי בכל זמן לזמן, ויהודי בכוח הנשמה שלו, שהוא חי לכל כך ממעל, יכול בכל זמן, בכל דור, יכול להתגבר על הכל, ויכול להיות יותר שמיים, גם הסמארטפון יכול, אם הוא רוצה, יכול להיות יותר שמיים. כמובן, אף אחד לא צריך לעשות לעצמו ניסיונות, ומי שיש לו כזה מכשיר, כדאי מאוד שיעשה לעצמו פילטר, כי אדם הוא בן אדם, והיצרור הוא מלך, ולפעמים יש איזה רגע קשה, לפעמים יש איזה בלבול, כי מישהו יצבן אותו, כי הוא עייף, כי הבנק מתקשר אליו שיש לו מינוס או משהו, ואז הוא רוצה לברוח לאיזשהו מקום, והכי קל ליצרור חלילה להפיל את האדם, לראות דברים אסורים, ולראות דברים שחלילה מרחיקים את האדם, השם יתברך. אבל תדעו לכם, אם תרגישו תעניק בעבודת השם, אין תעניק יותר גדול.